בואו נדבר רגע על פדיקור, אבל לא סתם פדיקור, אלא פדיקור אמיתי שפותר לכם את הבעיות בכף הרגל ובציפורניים. כל יום מגיעים אליי לקוחות עם בעיות כמו ציפורניים חודרניות, יבלות בכף רגל, סדקים עמוקים, פטרת בציפורניים ובעור ועוד. ומה החלק המעניין? שרובם בכלל לא ידעו שאפשר לטפל בבעיות האלה בקלות ובמהירות. וכאן אני נכנסת לתמונה. אז נעים מאוד, אני סמנטה מבאר שבע ואני פדיקוריסטית שיקומית פארה-רפואית שמטפלת במגוון בעיות הציפורניים וכף הרגל. סדקים, יבלות, פטרת, חודרניות ועוד. וכמובן כל הטיפולים מתבצעים בשיטות הכי מתקדמות, ללא כאב, עם שמירה על סטריליות והתאמת שיטת טיפול לפי סוג העור, סוג הבעיה, גיל ומצב רפואי של המטופל. אז אם אתם סובלים עם בעיה כזאת או אחרת או מכירים מישהו שסובל, תרשמו לי בפרטי או תגיבו בפוסט וביחד נמצא את הפתרון לכל בעיה שלכם בקלות ובמהירות. כי פדיקור זה לא רק יופי, זה גם בריאות.